קורא חברים, אנחנו הולכים לשחק רובלוקס. איזשהו משחק, אני לא יודע. בואו נראה איזה משחק יש לנו. בואו נעשה אולי... נעשה דורס. מי שרוצה, השם שלי זה פשוט אליה באנגלית. הנה זה השם שלי, מה שאומרים. אם זה לא יעבוד לכם, אני אראה לכם בסוף הסרטון מה תעשו אם זה לא יעבוד לכם. אבל רק אם זה לא יעבוד לכם. וזה הסקין שלי. סקין כזה עם קרניים, והוא לא היה לי רובקס, שרוצה לראות אותו. אני יכול להראות לו, רק זה מינו אותי פשוט. הוא נשאר את כולם. וגם אני אחלק לכם, גם אותי מטורפים, כי אנחנו כבר עוד מעט 15 סאבים, אבל עליתי כבר ל10, ועכשיו אנחנו כבר 13, אז אני הולך כן לחלק לכם דברים מטורפים לזה. בוא ניכנס לבן אדם. אז יאללה, בוא נעשה משחק איתו, כי אין לי כל הזמן. אני רוצה כבר להריץ את הסרטון הזה. הסרטון הזה יהיה איזה 7 דקות, 6 דקות, 5 דקות. וקשור לכם, שימו סאב. זה לא עולה כסף, זה חינם. וגם לייק. איזה מניאק הוא ברד בי. איזה מניאק. זה מוד. תראו לי טוב מזה במשחק הזה. טוב המוד הזה. אמא לצ'ה, אמא לי, אסור לי לשחררתי צ'אט. גם הייתי לבד, מה הם מצפים הבני אלף האלה? טוב, בואו נעשה משחק אחר. חוץ מדורס, אני יודע, אני די גרוע בדורס. אפשר להגיד, כן. בואו נעשה אולי סקלט אישוי. לא, אני אקח עכשיו. בואו נעשה... איזה משחק. מי שלא יודע, אני ודודים שלי עשינו משהו מטורף במשחק הזה, מי שמכיר. אתם לא מבינים, אבל אני לא יכול להראות לכם את זה, כי דוד שלי לא מסכים. זה היה כאילו... אז זה שדוד שלי בנה, רק שלושתנו בו. משהו מטורף הוא בנה. באמת, משהו עצום. משהו מטורף פשוט. טוב, אז בואו נשחק גרוב גרדן. אבל רק סטיל ברייבלוד, שמעתם? רק סטיל. אוקיי. טוב, זה הגינה שלי. יש לי עוד גינה, אז... מי שלא יודע למה אין לי מלא כסף, בגלל שקניתי משהו ממש נדיר. קניתי משהו משם, שלא ידעתי מה זה עושה בכלל. קניתי משם איזה משהו, ואז אין לי כסף. היה לי יותר מטריליון. היה לי יותר מ-299 טריליון, היה לי יותר מאינסוף טריליון, היה לי בקיצר מספר כזה, היה לי פה O ו-E, וזה היה נדיר רצח, זה לא נגמר לי הכסף, פשוט. איך שיש לי רק 20 ומה זה? 4 מיליון. אל תדאגו, אבל אני לוקח פה בלב.
תפוחים. ומי שלא יודע, אני מגריל חיות מטורפות. אני הולך להסיק לכם את זה. חיות. וב-15 סאבים. אני אחלק לכם את זה. למשל, אני כל הזמן, כל איזה 5 סאבים, 10 סאבים, עושה הקרלות. אז תודו, לא, אני גבר, לא גבר, כן גבר. קח הכל, הבא לשופ, ומוכר. 6 מיליון, נערה הרבה. הם עכשיו סוף סוף עשו את זה פה, יש. פה, אני אגיד, אז מסיים. כמו אפשר להסיק פה, יש לנו אחד. יש לנו עוד אחד רגע. אליקס אז כאן. אני הייתי מעדיף לקחת את זה. טוב. פה, תראו את הפוך שלי. אני הייתי רוצה שאפשר להחליט את השואו בכסף, כאילו. מי לא היה רוצה? בעוד שאני לא הייתי עושה את זה תמיד, אבל לי... בסדר, כאילו. אני רואה לא, זה לא טוב. הכל יש לו גרוע. בוא נגמר, יש לו פה סיור. אוקיי. אז טוב לחיות על איזה 7 דקות כזה, אבל אפילו יותר בוא נראה. בוא נקנה פשוט את הדברים טובים. כי אני לא יודע באמת אם כאילו יצא לנו סרטון טוב, אבל בוא, רק התחלנו צ'אט. אתם לא יודעים מה יהיה בהמשך אפילו. אני לא יכול להגיד לכם, אבל אני הולך להביא יוטיובר אולי מפורסם מאוד. סרטון. לא בטוח, אבל אני לא מגלה לכם איזה יוטיובר. תנסו לנחש לבד איזה יוטיובר. אני מנסה להביא. יוטיובר שאני בטוח שכולכם אוהבים. אני מסתכל, אני לא יכול לגלות לכם להפתעה. הפתעות לא מגלים. אבל, שאתם לא מבינים את זה, יוטיובר אני חייב את זה. אתם לא מבינים. אתם אשכרה לא יודעים איזה יוטיובר אני הולך להביא. אני הולך להביא את היוטיובר הכי טוב שראיתם בעולם. שאני הולך להביא לי מלא צפיות מי שיודע. יוטיובר שאני חושב שכולם מכירים אותו, מפורסם מאוד. עם מלא סאבים, מלא לייקים, מלא הכל. וזה יוטיובר שהוא ממש מצחיק. וכאילו חבר שלי יעזור לי להביא אותו. אבל אם באמת זה יעבוד, וואלה, כדאי לכם לצפות בסרטון המטורף שאנחנו הולכים לעשות. סרטון, לא יודע, לא מגלה איזה סרטון זה, אבל זה לא, אני לא מגלה לכם איזה סרטון, זה פשוט סרטון מטורף כזה. אנחנו נעשה סרטונים כאלה מטורפים פשוט. נעשה סרטון אחד של איזה 13 דקות, 14. אנחנו נעשה גם שורט וגם זה, רק אומר, רק שורט ורק גם סרטון. אבל עדיין זה לא בטוח שאני אשיג אותו. אבל אם אני אשיג אותו, אתם צריכים להירשם לערוץ. מי שלא נרשם לערוץ פרייר. צריכים להירשם לערוץ. אתם צריכים צ'אט. אוקיי. גם אם אתם רוצים שנעשה לייבים, תגידו ל50 סאבים ואני אעשה לכם לייבים מטורפים. רק תגיעו ל-50 סאבים, זה לא כזה הרבה. מי שיודע, מי שפשוט יוטיובר, הוא בטוח יודע שזה לא... אבל רק אומר, הוא יותר מ-100,000 סאבים ויותר מ-200,000 ויותר מ-300,000. אוקיי? יוטיובר ממש טוב. זה יוטיובר שהייתי פעם הכי אוהב וגם זה יוטיובר כאילו הכי אהוב עליי בכל ההיסטוריה. זה באמת יוטיובר שאני מת עליו. וואי, צ'אטי, מה זה תפוח?
טוב חברים, בואו נצא, נראה לכם מה השם שלי ונסגור את הסרטון. אוקיי, השם שלי, תקשיבו, אם תנסו לכתוב אליה באנגלית שזה זה, ואם זה לא יעבוד לכם, תכתבו את מה שמתחת לאליה, שזה האליאף הזה. האליאף הזה, אתם רואים את זה עם השני עוף, תנסו לכתוב את זה או את האליה באנגלית, ותראה בסרטון הבא. אני מקווה שנהנתם, ושימו סאב, ומי שרוצה להזמין אותי, שיזמין אותי. יאללה, ביי.